צריך להילחם על ההצלחה שלהם. צריך להיאבק ולדעת שאם הילד הזה נמצא אצלך, הוא איתך עד הסוף. הוא הולך איתך למסלול. והיכולת של הצוות פה של המכינה לקבל את הבחורים הללו איך שהם ולהפוך אותם לנבחרת שמאמינים בעצמם דבר ראשון. דבר ראשון תאמינו בעצמכם, כי הרבה פעמים המשימה העקומה שלנו זה למחוק את הזהות של החבר'ה, וכולכם צריכים להיות ככה שטנצים. ומאז ששלומי הגיע למכינה, פתאום אצלי זה עשה שינוי, אצלי כאבא ואצל אשתי, פתאום התחלנו להבין ששלומי הוא אלוף והוא נבחר והוא נבחרת, והוא לא פחות צדיק מאותו בן שלנו שעובד עם כמדריך בישיבה ועושה וכבר סיים קבוצה והכל. הוא לא פחות ממנו, הוא בריא בנפש, הוא יודע שהמקום הזה, המכינה, בנתה אותו ונתנה לו כלים לחיים. כמו שדבר, אני אומר לך, רויזמן, אתם פרעתם את השטרות עד הסוף. אז אני רוצה באמת לברך אתכם ולהגיד לכם תודה רבה לשלמה חיים הגדול, באמת. אני אומר לך שכמו שעכשיו אנחנו עובדים פה ומחובקים, אני ואימא גאים בך מכל הלב, כמו שאתה. שתהיה מן, שתהיה חזק, ותדע שבדרך שלך אנחנו תומכים בך, הולכים אחריך ואוהבים אותך.